שלום, היום אני אראה לכם קישוט אחד לחדר. אז זה כזה דבר, זה דבק למעלה, ככה זה נראה. אוקיי, אז אתם צריכים כוס כזאת, לא משנה, שזה יהיה שקוף, שיראו את זה. אתם לוקחים גם צלחת, עדיף מפלסטיק או משהו כזה, ושמים מלח, זה מלח. שמים קצת מלח, לוקחים גירים צבעוניים, שיהיה לזה צבע, ומגרדים את זה, עד שהמלח יהיה צבע. ואז אתם פשוט שופכים את זה לבפנים, וככה אתם עושים עד כמעט עד הסוף, ושופכים פשוט דבק, שזה יישאר דביק. אתם רואים, נגיד אם אני אהפוך את זה, כלום לא ייפול, לא יקרה לזה כלום. אתם יכולים גם לשים למעלה כל מיני קישוטים כמו שאני שמתי. אני לא כל כך יודעת מה זה, אבל זה נראה יפה בעיניי. שמתי גם פונפונים כאלה, וקשית שזה ייראה כמו משקה. ואז פשוט אפשר לשים את זה בחדר ככה על שולחן, וזה פשוט מקשט את החדר. אז תודה ששמעתם, ביי.